computer. כן, ואני עושה לכם מיוט, אני עושה לכם מיוט, אוקיי? ומי שצריכה שתצא החוצה, אוקיי? יופי. אז כרגיל, אנחנו מתחילות תמיד עם מסאז' בידיים, פה של קצות המרידיאנים שלנו, מהלב, מהריאות, מהמעיים, תמיד זה טוב. נעשה כאן בשורש היד, שורש היד הזה, שאיך שהסיני עשה לנו, זה כזה, אנחנו פרח, אם זה פרח יפה, נכון? 60 כאלה, אתם עושים נקישות כאלה, מסאז' נחמד. Okay. וגם הזרת שלנו פה, שזה קצה המרידיאן של הלב, אז אני בדרך כלל עושה או ככה, או אפילו כאן מרביצה קצת, נעים פה בצוואר, אבל הבחורצ'יק הסיני עשה לנו ככה. אתם רואים טוב, הנה ככה, אז מרביץ ככה, 60 פעם. אנחנו לא נעשה את זה היום, אבל אם אין לכם מה לעשות מתחת לשולחן, איפה שאתם יושבות, באוטובוס, לא משנה, תעשו ככה. כן. ועוד דבר אחד שהוא המליץ לעשות זה עם האגרופים, ככה. וזה משום שיש לנו כאן את האגודל ואת האצבע, ומכיוון שיש לנו את הנקודה הזאת כאן, שזה נגד הכאבים, אז אנחנו אפשר ללחוץ ככה, וכאן גם כן, רק אם יש כאבים, ואפשר לעשות את התרגיל הזה, ככה, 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 צד שני גם כן, ובין האצבעות, מאוד חשוב לעשות מדי פעם, או ככה, או ממש ללכת על כל, בין כל האצבעות, אבל מכיוון שהמצלמה שלי לא כל כך טובה, אז לא רואים את זה כל כך טוב, אז לא נעשה את זה. בואו נעשה עכשיו את סיבובי הכתפיים שלנו, שאני מאוד אוהבת, למעלה, אחורה, למטה, קדימה. אל תשכחו לתת לשכמות שלכם להתנשק מאחורה, זה כל כך תרגיל טוב, ממש נהדר, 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 אוקיי, יופי. ואיך שאתם מכירות אותי, אני גם אוהבת באותו זמן לטף לי את הברכיים. אז גם אתם יכולות, ובישיבה אפשר לטף את הברכיים בזמן שמזיזים את הכתפיים. פה אנחנו ביאנג של הברכיים, כך שנעשה הכיוון ההפוך, אנחנו ביין של הברכיים, עוברים פה המרידיאנים שלנו, וזה חשוב ללטף את הברכיים, שמחזיקות אותנו רוב היום, ממש כיף, וגם מתחת לברך לעשות, כאן עוברים המרידיאנים של הגב התחתון, צד השני, אל תשכחו את העיניים שכבר מזמן לא עשינו, ללטף אותם גם כן, איזה יופי, אוקיי. ואני גם אוהבת לעשות כתף אחת, כל פעם כתף אחרת, תרגישו ממש את השכמה מאחורה, ממש תרגיל נהדר. מקווה שאתם נהנות, כתף השנייה, להרגיש את השכמה. איזה יופי, כן, נהדר, נהדר. צד שני, גם טוב, כן, יופי. ומתחת הידיים. זה, ככה, ככה, ובואו נעשה לרגע את המדיטציה הקטנה שאני אוהבת לעשות, אז תסגרו את העיניים, אתם סוגרות ככה ממש שלא תראו כלום, אני מציצה כאן במקרה ומי שתיכנס מאוחר, אז תעצמו עיניים ותתרכזו בעצמכם, רגע אחד מאוד חשוב, תנשמו עמוק, איזה כיף, כיף להיות עם עצמכם לרגע, וגם בחברה שלנו זה כיף, כמובן. אבל תמצאו לכם תמיד איזו דקה כזו טובה, להיות עם עצמכם לפני השינה, בבוקר שאתם קמות, מתישהו באמצע היום. תנו לכם רגע לבד, תיכנסו פנימה, תעצמו עיניים, תראו את הלב הרחב שלכם, כמה טוב. כמה טוב הלב שלכם, כמה שאתם עד נתינה לתת לאחרים, לאהוב אחרים. וכמובן שאתם אוהבות את עצמכם דבר ראשון, זה כדי ואהבת לרעך כמוך, כמוך. לכן חייבים לאהוב את עצמנו קודם כל כדי לאהוב אחרים, תמיד, תמיד, תמיד. תרגישו איזה יופי ביקום שלנו יש לנו. יקום נהדר, אנחנו בין שמיים וארץ, כזה כיף. יופי לה.
והטבע מסביבנו נהדר. ועכשיו נפתח עיניים ונעשה מסאז' לפנים. אוקיי, זו הזדמנות בשבילי גם כן להגיע ישר לפנים. יופי לנו. והבח וכאן, שזה כתר, כתר לשמיים, שזה הצ'קרה השביעית, יש פה 100 נקודות דיקור, אז תמיד טוב לתופף עליהם וגם לעשות לנו תסרוקת יפה. העין השלישית כאן, הגבות, גם כן לעשות מסאז' כזה לגבות, שזה בר נהדר. פה ברקות קצת עיגולים, מסביב לאוזניים, יופי. למתוח את האוזניים למטה, גם טוב. פה משני הצדדים, מתחת ללסת ומתחת לאוזן, תרגילים נהדרים. זה לפני השנה, תעשו 31 סיבובים לכל כיוון. וגם פה משני הצדדים של העורף, איפה שיש כאן שני שקעים, תעשו את הסיבובים האלה. מי שרוצה שאני אשלח לכם את הווידאו של הסינים שעושים לנו את התרגילים האלה, אני אשמח לחפש את זה ולמצוא את זה לכם, זה תרגילים נהדרים. ובכל הפנים יש המון מקומות חשובים. פה זה המוח, כל המקומות, אני לא זוכרת את כל המקומות, אבל אם אתם חשוב לכם, תעשו גם פה, ובגב העליון, תצפתו את עצמכם, איזה כיף. יופי, יופי, יופי לנו. ותגידו שלום, בואו אליי, בואו אליי, בואו אליי, לכו לשם ולשם. ותעשו לכם סלט ירוק, שימו את כל מה שלכם במקרר. הירוק מאוד חשוב לחורף שלנו, כדאי לאכול אותו, יופי לנו. ועכשיו נעשה קצת סיבובים. קודם כל מצד לצד תרימו אגן אחד, אגן שני, תשלחו את היד לצד אחד, לצד השני אתם מותחים את המרידיאן של הריאות, איזה יופי לנו. וסיבובים קטנים כאלה, תכניסו את ההזנה ואת הבטן, הרגשה נהדר, בישיבה אפשר לעשות דברים כאלה. נהדרים, כן, יופי להם. עכשיו גם קדימה, ואחורה, יפה, נהדר. ובואו נעשה גם סיבובים של הראש, קטן, לא, לא קשה, כן. ונעשה את צוואר הגור שלנו. תכניסו את הסנטר פנימה, אחורה, למעלה, קדימה, למטה. איזה יופי. עיגול קטן, ומי שיכולה גם יותר גדול, אתם יכולים להתכופף ממש עד המותניים שלכם, עד הברכיים. תרגיל מאוד טוב לצוואר, לעורף, לכל הגב העליון. נהדר. יופי לנו, עכשיו הפוך קצת, נחזור חזרה. אוקיי חברות, אני לא יודעת אם אתם רוצות עכשיו שנעשה את הרגליים, מסאז' הרגליים, כי לקראת הסוף, כן אני רואה, כן כן אוקיי, מרים רוצה, איריס לא רוצה, טוב אני נעשה את זה רק לרגע, נעשה את זה לא הרבה זמן, אז קודם כל נעשה רגל אחת ובסוף רגל שנייה, לא לא לא, נעשה בקצר, כי אני לא יודעת אם הקלטתי את זה אי פעם, אולי כבר הקלטתי, אז אם אני מקווה שיש לנו הקלטה, אז אפשר. קודם כל חשוב לשים את הרגל כאן על הברך, כי הרגל השנייה לדחוף, מרים תשים את עצמך על מיוט בבקשה, לדחוף, לדחוף פנימה, ממש הרגשה טובה, כן, יופי, ואז את היד אחת מחזיקה את הבעונות, אתם יודעים מה אני אוריד את הגרב, יד אחת מורידה את הבעונות, אנחנו עושים לנו מסאז' כאן למעלה ולמטה, ממש מגעצים את כף הרגל, איזה יופי לנו. פה זה הריאות שלנו, כן, פה בהבעונות זה המוח שלנו, ומאוד חשוב ללטף את זה, כן, כדי לעשות איזה מסע שלא יהיה לנו אולציימר. ופה בין שתי הבעונות הגדולות, מאוד חשוב כאן לעשות שלא יהיה לנו צרבת. אני תמיד עושה את זה כי יש לפעמים בעיות עם צרבת, כן. ופה כמובן שפוחית השתן פה, לא חייבים. וגם טוב לתת תפיחות כאלה, הסינים אוהבים תמיד לתת תפיחות. טוב, לא נעשה הרבה כי זה לא נראה טוב. אז כמו שמרים אמרה, בוא נעשה רק רגל אחת. לפחות מי שמסתכלת בהקלטה, תעשה גם את הרגל השנייה. אז שיהיה לכם את זה. ואנחנו עכשיו נעמוד. ו,
נמשיך בעמידה. נתיבה, אני נכנסת מהמחשב. אני לא יודעת מי דיברה, אבל לא חשוב. או, מי שנכנסת, סליחה. כן, כן, כן. אני מבינה אותך, אוקיי, בסדר גמור. פתח, נכנסת, אוקיי. טוב, אני מורידה את השקט שלי, היא קצת חם פה. כן. אוי אוי אוי. טוב. כרגיל אנחנו עומדים בפיסוק ברוחב הפרקיים. עוד מי שרוצה להיכנס? אורלי שלנו, אוקיי. כן. אני תמיד מקווה שזה יקרה בעשר דקות הראשונות, לכן אני עושה כל כך הרבה מדיטציה והרבה דברים, אבל אנשים קצת יחרו, לא נורא. אנחנו בעמידה, בפיסוק, ברוחב הכתפיים, הברכיים כפופות טיפונת, הישבן יושב על כיסא גבוה של צ'י, הכתפיים רפויות, הקודקוד לשמיים, כדי שהגב שלנו יהיה כמה שיותר ישר, הסנטר קצת פנימה, והלשון על החיך העליונה. ואנחנו מסובבים את האגן, ימינה ושמאלה, והידיים מסתובבות יחד עם האגן. יפה. ורוצים להגדיל את העיגול, גם אפשר להסתכל אחורה, זה מגדיל את הסיבוב, וגם אפשר להרים את העקב או את הבונה, איך שאתם רוצות, ואז אפשר לטפוח יותר, יותר קל לטפוח על הדנטיין התחתון, פה שזה האוצר של הצ'י שלנו, הפיזי, המרפא, ומאחורה אנחנו תופרים פה גם על הכליות שלנו, וגם על המינגמן, רק שנייה. אז חשוב מאוד לטפוח על הדנטיין התחתון, והוא גם המרפא. למה קוראים זה מרפא? זה הפיזי, גם תרגילי הפיזי שאנחנו עושים. ותתרכזו, אם יש לכם איזה כאב בגוף, תתרכזו בכאב וזה יעזור לכם. תעלו קצת למעלה אל הריאות, אל הלב, תדבחו על הריאות שלנו. אמנם הסבא רבה, אבל עדיין הריאות סובלות לפעמים. כדאי מאוד, עם ידיים כעורות, לטפוח עליהם, זה מוציא את הלכה שיש לכם, ממש טוב, תרגיל נהדר. ומי שיכולה גם להגיע גבוה אל הכתף, כי בכתף יש הרבה מתח, וגם אפשר להגיע מעבר לכתף, אל הגב העליון, שם הריאות מגיעות גם לשם, תרגיל נהדר, יופי לנו. אוקיי, עכשיו אנחנו ננער את עצמנו. אני אזיז קצת ככה, אני מקווה שאתם תשמעו אותי גם שאני מלמד קצת מרחוק. אז בואו נרים ברך, אם אפשר. אם לא, אז תחזיקו באיזשהו מקום. ואני מסובבת גם את הידיים. והשוק שלי מסתובבת לצד אחד, לצד השני. אז עמידה על רגל אחת ממש טובה נגד בריחת סידן, רגל שנייה, וגם מובן זה גם טוב בשביל שיווי משקל, נכון? כן, נדע. צד שני, זה יופי. יופי לנו. אוקיי, עכשיו נעבור אל האגן כאן בצורה כזאת, מסובב. בטווח שלכם, כל אחת לפי מה שהיא אוהבת, ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה, וגם הצד השני. נחמד מאוד, אני גם אוהבת שמיניות נהדרות. כן, תרגיל טוב. ואני גם אוהבת לעשות את זה בקטן. אז קודם כל, שימו יד אחד על הזנב, יד אחד פה על הדנטיין, ומכניסים את הזנב ומוציאים אותו. מכניסים ומוציאים. מכניסים ומוציאים. אם תקפלו את הברכיים, יכולים לעשות מזה מעין ריקוד, עיגול כזה נחמד. יופי לנו.
לצד השני. יופי, סטרגיל נהדר לגב התחתון. מלפנים, אתם, הטורסו שלכם, כל הקדימה שלכם לא יזוז, תזיזו רק את המותניים, סיבובים קטנים. ממש נהדר, תכניסו את הזנב, קדימה, הצידה, אחורה, צד השני, תעשו לפי הקצב שלכם, איך שלא אתם רוצות, אני יכולה לעשות גם כאן שמיניות פה, לא משנה. העיקר שתרגישו נהדר, ואני מקווה שאתם עושות את זה גם באמצע היום, במשך היום זה תרגיל יופי, בגב התחתון שלנו, נהדר. טוב, תנערו שוב פעם, וגם את כל העצב אפשר לנער, עם כל העלים הירוקים יכולים, הם לא כל כך ירוקים, צהובים, הכל נופל, אם כי הסתיו גם נגמר, אבל יש לנו נוספות עכשיו לאחרונה, אבל העץ לא בוכה על העלים שהוא מפיל, כי הוא יודע שבאביב יגדלו לו מחדש. כן, אז לכן הריאות שלנו צריכות ללמוד מהעץ, לא לשמור את הכאב כל כך הרבה זמן, לדעת להמיר את זה בחמלה או משהו אחר, כן, כי אפשר להמשיך את החיים גם בלי כאב. בואו נראה קצת נשום קדימה דרך האף. איזה יופי לנו. כן, הרפיה נהדרת. שאיפה דרך האף והרפיה, דרך הפה ודרך האף כרצונכם. חייבים לעשות תרגיל כזה כמה פעמים ביום אפילו. ולא מוכחים בצורה כזאת, אבל זה חשוב. אפשר ככה לעשות אגרוף כזה, להרגיש את ה... את ה... שיש מתח, ואחר כך להרפות. Okay, יפה. אז מתח כאן, ולהרפות. Okay, אני תמיד מזכירה לי באמצע היום, נתיבה תרפי את הכתפיים, כדי להרגיש יותר טוב, בטח. וגם ככה, וככה, וככה, וככה. יופי לנו. טוב, נחזור עכשיו לגב האמצעי שעוד לא עשינו, שימו מרפקים למעלה, רפו את ידיים ותנשפו החוצה בגיפוף הגב, איזה יופי. שאיפה פנימה עם החזה מלא חמצן, נשיפה ושאיפה דרך האף, נשיפה דרך הפה ודרך האף. ומי שיכולה ורוצה, יכולה גם להתכופף עוד יותר. כן. פה כל החוליות שלנו נפרדות אחת מהשנייה, איזה יופי לנו. פה נפגשות מחדש. כן. אני קוראת גם לזה נשיקה של המרפקים, ונשיקה של השכמות מאחורה, חשוב גם כן. נשיקה ונשיקה. יופי לנו. נעשה את התרגיל הזה גם בצורה הזאת, נביא את הזרטות קדימה, גם הזרטות רוצות להתנשק, כן, ואז הגודלים הולכים כאן אחורה, ואנחנו שואפים אחורה. אז נשיפה, ושאיפה, נשיפה, ושאיפה. תרגיל נהדר לכל הגב, יופי לנו. פנטסטי, כן. אני מקווה שאתם נהנות כמוני. בואו נרד עכשיו עד האדמה, אוקיי? נתחיל כאן עם החוליה העליונה, ואת לאט תכופפו, תרפו את הראש, תרפו את הכתפיים, את הכתפיים, את הזרועות, כל הראש, עשו שלום עם הראש, קדימה, אחורה, הכל, תרגישו הכל מורפא, תשאירו עדיין את הברכיים כפופות, תיגעו באדמה אם אתם יכולות, תיישרו את הברכיים אם אתם יכולות. ועכשיו יד על הזנב, תתחילו להתרומם מהזנב, חוליה אחרי חוליה, תעלו עד למעלה. יופי לנו. אוקיי, בואו. אפשר לעשות את ההרפאיה הזאת קצת, אני נורא אוהבת את זה, הידיים מופות, בשמיניות, והרגליים שלי גם כמלכות על האדמה, המעיין המבעבע שבתוך כף הרגש שלי נוגע באדמה, אימא שלנו הטובה, תרגיל יופי. ועכשיו נעשה את זה, אני לא נשמיע את המוזיקה, איריס, או שאת כן רוצה לשים לנו את זה, אבל לא חשוב. לא נשים, אם יש לך את המוזיקה אז בסדר, נשים את המוזיקה שאני אוהבת, הבולבולים, אם לא אני יכולה תמיד לשיר. כשאתם עושות את התרגיל הזה,
תציצו ככה עם, עם הראש למטה, אל, אל הכיף שמתרוממת, ופה אל הכיר השנייה, ואז ממש הגוף מתפתל, פיתולים נהדרים, גם כן טוב, תרגיל טוב לגב, לכל הגוף, תרגיל נהדר. אז יש לנו מוזיקה או אין לנו מוזיקה? טוב. אם היא לא תשים, אני אשאיר לכם שיר. אני והסבתא ישבנו בצבתא ליד מדורה בחצר. אני משתוקק לסיפור מרתק, הסבתא צ'יזבא תספר. יופי, לא חייבים לעשות את זה הרבה. נרפה לאט וקטן יותר. אוקיי, בואו נעשה את התרגיל הזה. נסתכל קדימה. אל היד שלכם, ואחורה, היד השנייה, קדימה ואחורה, גם תרגיל טוב, קדימה ואחורה, איזה יופי לנו, כן, היד והעין, יש תרגיל אחד לשנייה, נתח, יופי לנו, תרגיל טוב, ואם אתם רוצות נעשה עוד, כדור כאן של צ'י, ונעשה איתו, ניקח אותו עוד שמיניות מצד לצד, ונעשה שמיניית יפה, שמיניית אין סוף. אנחנו הולכים עד אין סוף עם הצ'י שלנו. כן, כדאי לשתף את כל העולם וגם לקבל, נרגיש חברות טובות עם כולם, כל אלה שעושים צ'יקונג איתנו. אנחנו ממש חבורה טובה. יופי. טוב, וכמובן, נהיה לי חם. אני מתפשטת עוד קצת. ונמשיך עם קצת קפיצות כאלה על, על העקבים. תרימו את העקבים. קפיצות קטנות. ועכשיו אתם יכולות גם לשים את העקבים על האדמה. ורק הברכיים מכופפות. יופי, נחמד ככה לנער את עצמכם. אפשר גם לעשות ככה, ככה, כן, להרים ולהוריד. יופי, זה גם הרפאיה טובה. ומי שאוהבת גם לטפוח בירכיים, פה המרידיאן של כיס המרה עוברים, ומקבלים מאיתנו טפיחות, איזה כיף להם גם כן, יופי. נהדר. לא עשינו הרבה טפיחות בהתחלה, כי... לא הספקנו, אז פה יש לנו זה הלב, המרידיאנים זה היין והיאנג, עוברים לריאות שוב פעם, ופה התחלת המרידיאן של הלב, היין שזה כל האיברים הפנימיים והיאנג, כאן זה המרידיאנים של הריאות מתחילות כאן, וכן הכתף, יופי לנו. עוד תרגיל נעשה, שעשינו פעם מזמן נורא, אם אתם זוכרות, אנחנו מותחות חץ וקשת הצידה, כן, תמתחו את עצמכם, טוב, טוב, זו מתיחה נהדרת. וגם דמיינו לכם שיש לכם שם מטרה שאתם רוצים להשיג בחיים שלכם. כיף, ממש טוב. ונעבור לצד השני, תמיד אני עושה סיבוב כזה של צ'י פה לפניי, והולכת לצד השני, גם עוד תחת את החץ עם הקש. יופי לנו נדח. כן. ובואו נעבור פה בים, יש לנו ים של צ'י, אנחנו נעביר את הידיים בים, ונעבור למעלה מעל המים. מתחת למים פה, ומעל המים. מתחת למים, ו... מאוד. ונעשה הפוך. יופי. אוקיי. נחמד מאוד. אוקיי. יש לנו הרבה תרגילים, לא יודעת בדיוק איזה אתם רוצות, אבל בואו נעשה עוד תרגיל אחד של... תחשבו שיש לנו כאן כל הגוף שלנו, קודם כל, מה שסיפרת לכם שלמדתי היום על ה... קווין... איך אמרתי את המילה?
שכחת, האיזון והשוויון. אז מה שיש, עוד מישהו רוצה להיכנס, רק שנייה. סופיה נכנסת, יופי לנו. אוקיי. קודם כל, היין והיאנג, נכון? אם היאנג עולה למעלה, והיין יורד למטה. וחשוב האיזון ביניהם. שיהיה לנו טוב בחיים, תמיד לאזן בין יין ויאנג. היאנג עולה למעלה והיין יורד למטה. אם היינו לא עושים את זה באיזון, אז מה שהיה קורה, היאנג זה היה בום. ואם היין היה הולך לבד, אז היין היה עושה והיה נופה. אז לכן מאוד חשוב לשלב את השניים ולאזן ביניהם. שאיפה ונשיפה, שאיפה. נעשה גם את התרגיל הזה של הולדן, שנלך לצד אחד ונמתח את הרגל ונסתכל עליה, נחזור לצד השני ונמתח את הרגל, את הידיים לצד אחד ואת הרגל לצד השני, ונחזור לצד השני. אני יודעת, קשה לראות אותי לגמרי, אבל אתם מכירות את התרגיל הזה, אני מקווה, אז זה גם טוב. יום אחד אני אצליח לראות שתראו את כל גופי, אבל אני צריך ללכת נורא רחוק, ואני תמיד חושבת שלא תראו אותי. אז אני לא עושה, תנערו קצת רגליים. בואו נעשה קצת את הסיבובי ברכיים, חשוב גם כן. פה סוגרים רגליים, ועושים את הסיבובים של הברכיים, בקטן, כיוון אחד, וכיוון שני. ומי שיכולה לרדת עוד קצת, יכולה עוד קצת לרדת. כמה שיש יותר משקל על הברכיים, זה כמו שעשינו קודם בעמידה על רגל אחת, אז יש יותר, אנחנו נגד בריחת סידן, זה גם טוב, אבל צריך להיזהר מאוד אם יש לכם בעיות ברכיים. אוקיי. ובוא נעשה שוב פעם קצת שיווי משקל, אבל הפעם אנחנו נרים את הרגל ונעשה סיבובים של כף הרגל, צד אחד, צד שני, קדימה, פלקס, פוינט, פלקס, פוינט, פלקס, פוינט, והצידה, הצידה, הצידה, הצידה. אוקיי, רגע שנייה, נרימה את הברך, נסובב את כף הרגל, צד שני, קדימה, פלקס, פוינט, פלקס, פוינט, צידה, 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 צידה. יופי, יאללה. אם אתם כבר פה מסתכלות על כף הרגל, נעשה את ריקוד הבוהן. מול הקרסול השני, הברך יעלה גם. נתיבה, סליחה, אני לא שומעת אותך בכלל. או, מצטערת. רק עכשיו את ממש לא שומעת. כל הזמן את לא שומעת או רק עכשיו? לאחרונה, עכשיו אני ממש לא. עכשיו את שומעת אותי? כן. בסדר, טוב, כי מצוין, תודה. אני מדברת בשקט. טוב, אז לא משנה. גם בשקט וגם רחוק. בסדר, די, שקט עכשיו, מרים, אני אעשה את זה יותר בחזק, תודה רבה שאמרת לי. בסדר, תשים את עצמך על מיוט. אני מסובבת גם את הברך וגם את האגן שמעל הבוהן. מרימה את הבוהן השנייה, עושה ריקוד הבוהן, אוקיי? סיבובים גם של הברך שמעליה, וגם האגן שמעליה, ולצד השני. יופי. ועכשיו נחזור לראות לי את הפנים, וגם לשמוע אותי אולי יותר טוב, אני מקווה, מצטערת. אוקיי, שלא שמעתם אותי. אבל אתם במומחיות, אתם באות הרבה, אז אתם גם יודעות בטח כל מה שאני אומרת. אתם לא כל כך צריכות לדעת הכל, נכון? אוקיי, אני שוב פעם מנערת את הרגליים. בואו נעשה שוב את נהיה שמשון הגיבור, נשים ידיים, נדחוף שני קירות הצידה, ובזמן שאתם עושות את זה גם תכניסו את השכמות, אחת ישנה אתם ממש, תיתנו להם להתנשק, אני אראה אתכם מהצד, עכשיו אל תלכו הצידה ככה, הצידה לשם, אבל את השכמות שהתנשקו שם מאחורה מאוד חשוב, תרגיל מאוד חשוב, ואם יש לכם מישהו בבית שיוכל לשים את היד שלו שם, לראות איך שאתם צופטות אותו, זה תרגיל נהדר לעשות. ובואו נשלח את היונה שלנו לשלום.
יונה של יפה, לכי לשלום לשם. אופי לך, תביא שלום לעולם. כן, אני יודעת שאתם אוהבות כמה שאני עושה כמה חיות, אז זה היונה. תכף נעשה גם את, את הנמר שלנו. אוקיי, אז הנה הנמר. הנמר מעלה את הג'ינס שלו למעלה. מעלה בשאיפה דרך האף, ויורדים ומכופפים ברכיים. שאיפה. יופי, בוא נעשה את הפרש שלנו. נפתח את הברכיים, נכופף אותם קצת, שיהיה אפילו יושבות על סוס. ננסה את התרגיל הזה שאני מרימה כתף, מרפק, ומעבירה את היד על המינגמן. אני מראה לכם את זה פה מאחור, זה המינגמן שלי. בין הכליות, אל תשכחו שהכליות בחורף קר להם, וצריכות לחמם אותם. כן, אז פה, לא בדיוק בחמות הכליות, אבל ליד. מרימים את הכתף, את ה... מרפק ובאמינגמן. עושים אחד אחרי השני. כן, אני אוהבת את התרגיל הזה. זה כמו ריקוד כזה. נכון, נחמד? כן, יופי לנו. נחמד מאוד. אוקיי, נחמד. יופי, איך השעה שלנו? יש לנו זמן, כן, יופי. שכחתי להביא לי מים, אבל אני אמצא לי קודם תרגיל בשבילכם לעשות לפני שאני הולכת לשתות את המים שלי. אז בואו נעשה את המספר 1 של ה-18, שזה גם האלמנט של המים בחורף. אתם שואפות קדימה אל הבעונות ונושבות אחורה אל העקבים. שאיפה דרך האף, נשיפה דרך הפה. שאיפה ונשיפה, שאיפה ונשיפה. תמשיכו בזמן שאני הולכת לשתות קצת מים. אוקיי, אני כבר חוזרת. פה נלך למספר 2. אנחנו נעשה רק כמה מספרים. אני רוצה להגיע למספר 3 של הניה שלנו. השאיפה ונשיפה. ונעבור למספר 2. שאיפה, שאיפה, נשיפה, נשיפה. אל הבעונות, אל הבעונות, אל העקבים, אל העקבים. שאיפה דרך האף, נשיפה דרך הפה והאף. פה שאתם הולכות הצידה, שוב פעם השכמות שלנו מתנשקות, אוהבות להתנשק. יופי לנו. אנחנו ממש כאילו שוחות בים. איזה יופי לנו בים. והמים מתמידות, המים בחורף מתקררים, קופאים. ואתם יודעים שהאלמנט של החורף זה הכליות שלנו, שצריכים, הן יכולות לקפוא, ושם הרגש של הכליות זה הפחד. שצריך לחזק אותם שלא יקפאו. כן, טוב. עכשיו נעבור למספר 3. שאיפה, שאיפה. והנה מעבירים כדור מיד אחת ליד השנייה, והגן שלנו לחצידה. ושוב הפיתול נהדר, קוראים לזה ריקוד הקשת בענן, וגם רעמת האריה, או רעמת הניה שלנו, עם השיער האדמוני שהיה לה. ואני תמיד חושבת עליה, שהיא שם, היא שם בשמיים, רוקדת איתנו, והשיער שלה זה כמו רעמת האריה. ותמיד נזכור אותה, והיא תמיד תתרגל איתנו שם למעלה. יופי לנו. אוקיי, נעבור למספר 4, שזה שלושת
שלושת האוצרות עם האדמה, שואפים, הרבה צ'י אל אב השמיים שממטיר אלינו בנות האדם, המון צ'י. אז אנחנו בין שמיים וארץ, עם האדמה, אב השמיים, ואנחנו האדם, האדם עצמו, שלושת האוצרות שנולדנו איתן, מניחי איתן כל החיים שלנו, וזה נהדר. אם את תומכת בנו, אבא תומך בנו, ואנחנו צריכות לאהוב את עצמנו כדי שנוכל לאהוב אחרים ולעזור לכולם. שאיפה ונשיפה. זה תרגיל נהדר גם לגוף, נכון? אנחנו מותחות נהדר את הגוף, זה תרגיל פיזי, נכון? נתיבה, את שומעת אותי עכשיו? עכשיו אני שומעת אותך. למה? כל הזמן היו לי בעיות עם, עם זה, בגלל זה לא שמתי את, את הציפורים. טוב, לא נורא, לא נורא, okay. לא חשוב. תודה לך, אוקיי, okay, תודה איריס, אוקיי. Okay. אז מה שטוב בזה זה תרגיל גם נשימתי, אנחנו נושמים עמוק עמוק עמוק, נושפים, וגם תודעתי, עצם זה שאתם יודעות שזה האוצרות שלנו, תמיד התרכזו בזה. יש לכם שלוש אוצרות שנולדתם, שלושה אוצרות, תהיו שמחים בחיים. מפה נעבור לנסיגת הקוף, שמאחורה מביא לנו צ'י או בננות, הוא גונב בננות, לכן הוא נסוג. כן. או נחיתת נתיבה, שעד עכשיו נחתה המון, עכשיו אני אהיה אתכם בארץ, עד סוף מרץ, בלי הרבה נחיתות, בלי אף נחיתה, כן. אז יופי לנו, תרגיל טוב, שאיפה ונשיפה, שאיפה ונשיפה. במספר 6 אנחנו עוטפים מפל של אור מאחורה, הופכים את הידיים ומרימים המון אור בשאיפה ונותנים לגויים או לכל העולם המון אור. השאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. תרגיל נהדר גם כי לכל הגוף מתיחה נהדרת. ונשימתית נהדרת, וגם תודעתית, לתת אור, נכון? מאוד חשוב, כן. תמיד להיות בנתינה, וכשנותנים גם מקבלים, וכשמקבלים צריך להיות בהודעה, נכון? תמיד להיות בהודעה. יופי לנו. אוקיי. אז חבר'ה, בואו נעשה אולי את התה, מוצאים? אין לכם קצת תה לשתות? כן? טוב, יש לי כאן שני מגשים. קחו לכם פה תה, משני הצדדים, מאחורה, פנימה, קדימה, שלא ישפך, הצידה, אחורה וקדימה. הגוף לא זז הרבה עם שתי ידיים, נעשה יד יד, ואז מרחיבים קצת הפיסוק שלנו, מקפלים קצת הברכיים, לא הרבה, ועכשיו אני פשוט אעשה יותר מתיחות, מי שרוצה כמה שהיא רוצה, נותנים תה הצידה, מי רוצה פה תה, קחו לכם, אחורה מי רוצה תה, לצד הזה מי רוצה תה, לצד כאן לפנים, כאן אחורה וקדימה שוב, ואז אני מעבירה על היד השנייה, וגם פה, קחו לכם תה, תשתו, שיהיה לכם טוב, איזה יופי, כן, נהדר. יופי, ותמיד ישמור חיוך על הפנים, זה הדבר הכי חשוב שיש. כן. אוקיי, אני קצת מנטרת לי שוב, על כפות הרגליים, על האדמה שלנו. בואו נלך אחורה, קדימה ואחורה, תרימו את הכף הרגל, את העקב, את הבעונות, תרגיל ידיו, כן. ושוב פעם נשאף המון אוויר אחורה, ושוב פעם השכמות שלנו מתנשקות מאחורה. ונותנים חיבוק מקדימה, שאיפה ונשיפה. שאיפה והשכמות מתנשקות, ונשיפה ואנחנו מחבקות, או את עצמנו אם אנחנו זקוקות לחיבוק, או מישהו שחסר לנו, ואנחנו אוהבות. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. רגל שנייה, שוב פעם ככה נרגיש את האדמה מתחתנו, עם האדמה טובה. הפעם בוא נעשה כאילו נגלגל גלגל או גל
גל בים, גל שדשי, קדימה ואחורה, איזה יופי לנו. מאוד כיף. בסדר גמור. אוקיי, חברות. אם יש בקשה, בקשה, שוב, אם לא, אנחנו נעשה בו את מספר 17, שהרבה אוהבות, יד למעלה, ברך למעלה ומקים. יד למעלה, ברך למעלה ומקים. אבל אפשר גם לעשות, רק להרים ברך, להרים ברך, להרים ולהוריד, התרגיל נהדר, כי אתם גם עומדות על רגל אחת, כל המשפחה שלכם על רגל אחת, ממש טוב נגד בריחת סידן, כן, ואתם לא צריכות הרבה שיווי משקל פה, כי אתם רק עומדות לשנייה אחת, כן, אבל תרגיל מאוד טוב, כן, יופי לנו. בואו נעשה גם את התרגיל הזה שלמדתי מאוהד, עם שתי ה... כפות ידיים שלנו, שפה זה הלאו, גום כאן באמצע. אנחנו עושים מסאז' לכל המרידיאנים של הלב, של הריאות, של המעיים. ונצמיד מרפק אחד לגוף, מרפק אחד עולה. נלך הצידה ונסובב את כף היד. נלך הצד השני, נסובב שוב עם את כף היד. אז מרפק עולה, מרפק יורד, והיד מסתובבת. והגן שלכם גם מסתובב. יופי, למה? תרגיל נחמד, אני אוהבת אותו. אני מנסה לא לעשות את זה יותר מדי מהר, שתראו אותי, כי אני יודעת שהמצלמה פה לא כל כך טובה, שאני הולכת מהר, אז לא רואים כל כך טוב. אוקיי. יופי, למה? נחמד מאוד. נערו ידיים, רגליים, יופי, בסדר. אם יש איזו בקשה, תבקשו. אין הרבה זמן, אבל נספיק. או שנשב עכשיו קצת, ונעשה מדיטציה קצרה. ולפני שנפתח את, את כל הרמקולים שלכם, גם נסגור את ה... כן, אני... עכשיו אני שומעת אותך. עכשיו אני שומעת, את קרובה. בסדר, אני מצטערת, תודה. אוקיי. טוב, אז שימו יד על הלב. אחד על הלב, אחד על הדנטיין. תנשמו עמוק. אני מודה לכם שבאתם. אתם גרמות לי לאושר. תמיד טוב להתכן, תרגול נהדר. יש כל כך הרבה דברים לעשות, ואני אף פעם לא יודעת בדיוק מה, אבל... כן, עוד רציתי להגיד לכם על האיזון, אבל אני קצת מתרגשת, כי גם אני מוקלטת, וגם מכיוון שרק עכשיו למדתי על זה, איזון בין לילה ויום, בוקר וערב, יין ויאנג, בואו נעשה קצת סיבובים על הבטן עם הידיים ככה, ממש טוב, הבטן שלנו מגיע לה גם כן קצת כיף כזה, צד אחד, צד שני, יופי לנו, כן, ותתנו הרבה צ'י לעולם ובחזרה, מהדנטיין התחתון, הדנטיין הפיזי המרפא, פה מהנשמה שלנו, הלב נותן הרבה אהבה, וגם מקבלים, בלי לצפות, גם כן נהדר, זה המרכז השני, הדנטיין האמצעי, ופה מלמעלה, זה התודעה שלנו, שזה העין השלישית, הצ'קרה השביעית, כן, הדמיון המודרך שלנו, המחשבה שלנו, הטובה, נהדר. ומאוד חשוב, אני גם אוהבת את השיר הזה, עושה שלום במרומם,
הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו, אמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. טוב, עכשיו נזכור, ואתם תוכלו לפתוח את הרמקולים ולהגיד לי מה שאתם רוצות. אני יודעת שאתם לא רוצות שיראו אתכם, תכף נראה איך סוגרים פה. רק שנייה, מעניין שאני לא מוצאת את זה. פוז ריקורד.